בתאריך 4/6, במהלך סריקה שגרתית לניטור שרידי בעלי כנף, באמצעות כלבי הגישוש ובהתאם לתוכנית הניטור, אותר פגר של רחם צעיר, ליד טורבינה 132B. עקב האירוע הקשה, הוחלט במיידי לפתוח את עמדת גפן וגבעת אורחה, קניית רחפן והחל שיתוף פעולה הדוק עם הבוקרים מסביב לחווה. בתאריך 10/6/25 במהלך משמרת בוקר בעמדות גמלה ויונתן, זוהתה נוכחות חריגה של רחמים ונשרים בכמות לא שגרתית. הנושא דווח בקשר ולאחר 3 דיווחים חוזרים התקבלה החלטה לצאת לסריקות בשטח. במהלך הסריקות זוהו פגרים של 3 חזירי בר, כתוצאה מציד לא חוקי שבוצע בחווה ללא תיאום עם רשות שמורות הטבע. לאור הממצאים, הוחלט על פינוי מיידי של הפגרים מהשטח, שבוצע על ידי צוות רוח בראשית, במטרה למנוע משיכת עופות דורסים לאזור והיווצרות סיכון. האירוע מדגיש בצורה ברורה כי תצפיתן שמכיר את השטח מבין את ההתנהגות ואת הסיבות לפעילות חריגה, יכול למנוע אסון גדול מבעוד מועד. מבצע עם כלבי, המכונה גם מלחמת איראן-ישראל, היה עימות צבאי ישיר בין ישראל לאיראן, שהתקיים בין 13 ל-24 ביוני 2025, במסגרת זירת איראן במלחמת חרבות ברזל. במהלך המבצע החלו נפילות כטב"מים באזור החווה ואזעקות. צוות התצפיתנים, עובדי המקם ומנהלי המשמרות, ניהלו את האירוע בצורה יוצאת דופן וראויה לשבח. צבע אדום, יש בגז בו, אנחנו מתחבאים, נכנסים פה. הנה, בוא תייסיר בוא, כנס עד שיגמרו, כנס. אנחנו מתחבאים פה עד שיגמרו. אנחנו מפחדים. לא, מה פתאום, לא מפחדים, אנחנו גיבורים! ב-13 ביולי 2025 החלו עימותים בדרום סוריה בין הצבא הסורי וכוחות בדואים לבין כוחות דרוזיים במחוז סבידה המאוגדים תחת המועצה הצבאית של סבידה. עימותים בסוריה טלטלו את כולנו, ולמרות הכאב המשיכו העובדים לייצר שגרה בצורה נאמנה ומעוררת השראה. יעדים ל-2026: 1. אי פגיעה במינים אדומים. 2. המשך עבודה רציפה. 3. לימודים והתפתחות מקצועית. 4. כנסים ופעילויות מעשירות. להתכנס יחד זו התחלה, להישאר יחד זו התקדמות, לעבוד יחד זו הצלחה.